היום אני עושה ולוג של שוק הבוקר. הוולוג נקרא הפוגד, אוקיי? אז כאילו הפוגד. חוץ מזה תעקבו. אם יהיה 100 עוקבים, אני אעשה את הכי טוב שאני יכולה. כאילו בינתיים אני עושה את הכי טוב שאני יכולה, ובאמת מעלה תוכן הכי נורמלי כמעט. תפרגנו בלייק, כאילו. אז עכשיו אנחנו נתחיל ונראה מה יהיה. אז קודם יש לנו מתנות. אני אראה לכם את האנשים. שנייה. אוי שלהם נפטר. לא היה לה אחים. רק היה לה את אמא שלה. וזהו. ומה זה? קריסמס? איזה חמוד זה. אני אשאר את זה גם. וזה קצת מבולגן, סליחה, באמת סליחה, זה מבולגן. אוקיי, עכשיו אנחנו ניכנס לבתים שאמא שלי כנסה לי. תראו איזה בתים יפים. אז היה. אוקיי, תקשבו, זה לא עלה הרבה רובקס. וזהו, עכשיו אנחנו ניכנס ונראה מה יהיה. הסרט הפוגד. חכו, אבל אתם תראו את האנשים. סליחה שזה לוקח הרבה זמן. כמה שאני מנסה. פה זה החדר של הילדה, אבל יש עוד אחד למטה. פה זה החדר רק של האמא, כי אין עוד. היא הייתה בהיריון דרך אגב. זה הפוגד. זאתי הילדה, זאתי האמא, לא היה להם בבא. אבל זה הפוגד. הפוגד של הילדה הקטנה. אוקיי, אז נורד למטה. כאילו עכשיו לילה, אז אין לו מה לרדת. רגע. חכו, אני אשים לה מיטה נורמלית. מיטה יותר נורמלית. אני שמה. פשוט זה מיטה לא נורמלית. הבנתם? וככה זה טוב. עכשיו היא הולכת לישון. לילה. עכשיו גם האמא הולכת לישון כי לילה. עכשיו לילה, עוד מעט בוקר, ואני גם צריכה להכין לה הרבה בגדים. אל תתייחסו לזה, סתם עשיתי כי היה לי משעמם, אז סתם עשיתי כאלה. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד חלקים, אז פשוט תעקבו ונעשה כמה שבא לכם. זה כזה שהיא אוהבת להתלבש, נשים לה את זה כאן. התיק שלה, אז